מחלת הסוכרת סוג 2 תוקפת בעיקר מבוגרים. בישראל יש כ-400,000 איש החולים בסוכרת, ועוד כ-200,000 איש אשר לא מאובחנים. פנינו לדיאטנית הקלינית מלי זלוביץ' שתאיר את עינינו. סוכרת זו מחלה שבה יש איזושהי הפרעה בשחרור של אינסולין בגוף שלנו. אינסולין זה הורמון שהתפקיד שלו זה להכניס את הסוכר מהדם לתוך התאים. יש שני סוגים של סוכרת. סוכרת מסוג אחד זה דרך כלל מכונה סוכרת נעורים, וזו סוכרת שהיא פוגעת יותר באנשים צעירים. סוג שני של סוכרת מאופיינת בזה שהלבלב קצת מתעייף, הוא לא משחרר את האינסולין באותה כמות כמו שהוא היה משחרר אותו פעם. מאוד חשוב לעשות בדיקות תקופתיות, לבדוק את זה, כי יש הרבה אנשים שמסתובבים עם סוכרת ולא יודעים שיש להם סוכרת. בן אדם שהוא יותר שמן, התאים שלו בגוף נעשים עמידים לאינסולין. זאת אומרת שהאינסולין לא מצליח להכניס את הסוכר בצורה טובה לתוך התאים בגוף. אנשים שיש להם סוכרת, מאוד חשוב שיכירו את המושג שנקרא פחמימות. פחמימות מכילות צורה מסועפת של סוכר שלוקח לה זמן להתפרק בגוף. ואם למשהו לוקח יותר זמן להתפרק, אז גם הרמות של הסוכר בדם עולות, אבל יותר לאט, בצורה יותר מאוזנת. מיצים מכילים בעצם סוכר בצורה הכי פשוטה שלו. אפילו מיץ גזר, שזה משהו שאנחנו מייחסים אותו דווקא לירק, ברגע ששחטתי את המיץ והוצאתי את כל הסיבים שלו, שזה הדברים הטובים שיש בפרי בין השאר, מה שנשאר זה מים וסוכר. ואז הרמות של הסוכר צ'יק צ'וקולות, כי נוזל עובר מאוד מהר במערכת העיכול. אז בהחלט, אנשים שיש להם סוכרת מומלץ מאוד לעזוב את המיצים בצד. חוץ מהעניין של המיצים המתוקים, צריך להימנע מכל משהו באמת מתוק. אנשים נגיד שהם מאוד עסוקים, או ששוכחים לאכול, פשוט התחילו את הבוקר, שתו כוס קפה, נזכרו רק בארוחת צהריים לאכול משהו, בשתיים, שלוש נגיד. מה שקורה זה שהם מגיעים לארוחה כבר מאוד רעבים, ואז בדרך כלל הכמות שאנחנו נאכל תהיה יותר גדולה. והגוף לא יודע מה לעשות עם כל הסוכר הזה שעולה לו. אז לאכול ארוחת בוקר, לאכול ארוחת צהריים, ערב, משהו קטן בין לבין, אפילו 5-6 ארוחות ביום שהן לא כל כך גדולות, יותר טובות בשביל לאזן את הרמות של הסוכר. מאוד חשוב, מעבר לשמירה על האיזון של הפחמימות, לשמור גם על תפריט שהוא לא כל כך עשיר בשומן. נגיד, עדיף להוריד את המתוגנים, או את הבשרים השמנים, או לא להגזים עם חומוס וטחינה, וכל מיני סלטים עם מיונז, כי השומנים האלה הם גם כן קצת בעייתיים. יחיאל אלאור, חבר צוות, סובל מסוכרת סוג 2, ומתמודד עם המחלה בעזרת תזונה נכונה. מכיוון שאני שומר על הדיאטה, ואני אוכל נכון כבר מספר שנים, אני מצליח לשמור את רמת הסוכר בצורה טובה, ללא לקיחת תרופות. לכולנו מומלץ להקפיד על תזונה נכונה כדי למנוע את הופעת המחלה או הסיבוכים הכרוכים בהחמרתה.